אני רוצה להגיד תודה רבה לכל המומחים והמומחיות שהתארחו אצלי השבוע. קבלו 30 שניות של פלא היוגורט. מהי פרוביוטיקה? חיידקים טובים. נגיד באקטיביה, יש חיידק ממש טוב. ביפידוס אקטי רגולריס. יפה, לירי. ויוגורט מכיל שני רכיבים בלבד. חלב וחיידקי מחמצת. יוגורט הוא מקור מדהים לחלבון. בקבוק אחד, 10 מיליארד חיידקים ידידותיים. מסייעים לחיזוק ההגנה הטבעית. תקשיבו, יוגורט זה פלא. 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 פלא.